היי לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד מאוד חשוב. איך קונים באינטרנט נכון, חסכוני ומוצלח. גילוי נאות, יש לי מותג אופנה בשם Legal Outfit, כבר 5 שנים הוא קיים, אתר אינטרנט. אם מישהי יכולה לתת לכם טיפים באיך לקנות נכון באינטרנט, זאת אני. אז תיישמו את כל הטיפים, תיהנו מהם, ובואו נתחיל לסרטון. הטיפ הראשון שלי להיום הוא, ירשמו כחברי מועדון לאתרים האהובים שלכם. תעשו וי בתיבה הקטנה שאומרת כן לקבל ניוזלטר. אתם לא מבינים כמה מכם מפסידים הטבות, הנחות, שוות במיוחד, בגלל שאתם לא רוצים להירשם, ואתם לא רוצים להשאיר את המייל, ואתם לא רוצים להשאיר את הטלפון. מובן, אתם לא רוצים שיחפרו לכם. אבל הרבה מאוד אתרים ומותגים עושים הטבות שוות, קצרות, ל-24 שעות, ל-48 שעות, לשעה אחת, לילה לבן. הטבות שמיועדות לחברות מועדון או חברי מועדון בלבד. אז זה הטיפ הראשון שלי להיום, יירשמו כחברי מועדון. הטיפ השני שלי להיום הוא בדקו הנחות שוות במועדוני צרכנות גדולים ומוכרים למיניהם. יש הרבה מאוד ארגונים גדולים שנותנים לעובדים שלהם הטבות סופר שוות להרבה מאוד אתרים שאתם אוהבים, כמו חיילים וסטודנטים וארגוני המורים ועובדי מדינה. אתם לא יכולים לדעת איזה הטבה שווה מחכה לכם באחד הארגונים האלה שאתם הכי רשאים להיות חלק מהם או אפילו חלק מהם ולא בודקים, לא נכנסים לבדוק מה חדש שם. אז תעשו את זה ותהנו, יכול להיות מהנחה סופר שווה. הטיפ השלישי שלי להיום בשביל לקנות נכון באינטרנט הוא אל תסתכלו על מדריך מידות. כן, אני יודעת שאני מנפצת פה סטיגמה שרובכן בשוק כרגע, אבל לא, אני באופן אישי לא ממליצה להסתכל על מדריכי מידות. הרבה מאוד אתרים מחזיקים מותגים שונים ומגוונים. עכשיו, זה מותג אחד של ג'ינסים, ומותג אחד של טי-שרטים, ומותג אחד של סמלות, ומותג אחד שבכלל בוהו, ומדריך מידות אחד. עזבו את המדריך מידות, תשמעו לי. יש המון בגדים שהם אוברסייז, שזה בכלל לא רלוונטי אם אתן 34 או 36, כי הפריט הזה הוא one size, או הפריט הזה הוא נורא רחב ומתאים למבנה גוף שונים. אני באופן אישי לא מאמינה במדריך מידות בדיוק בגלל הדברים האלה. והטיפ הבא שלי, ואולי הכי חשוב בנושא הזה, אל תפחדו לשאול שירות לקוחות. ואתם יודעות מה? הלקוחות הכי חכמות שיכולות להיות זה הלקוחות שכן שולחות את המייל, כן פונות באינסטגרם, כן שואלות. כי מי יודע יותר טוב על הפריט הזה, אם הוא סטרצ'י, אם הוא נמתח, אם הוא קצת גדול מהרגיל, קצת קטן מהרגיל. יותר טוב משירות לקוחות, מהבנות שמדברות איתכן כל היום ונותנות לכן עצות וראו את הבגד מיליון פעם, אולי אפילו מדדו אותו ומכירות אותו על בוריו. אני מבטיחה לכן שזאת הדרך הכי טובה לקבל אינדיקציה מדויקת אם הבגד הזה יתאים לכן או לא. הטיפ הבא שלי להיום הוא תיכנסי לאינסטגרם של המותג אותו את מחפשת לרכוש ותעברי על התמונות. לא על התמונות של המותג, על התמונות של הלקוחות שמתייגות את המותג. תודו שזה טיפ גאוני. ככה אתן יכולות לראות בצורה אותנטית, הרי כל אחת מאיתנו אוהבת להצטלם ולעלות ולתייג באינסטגרם מה היא לובשת. ויש המון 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 אינפורמציה שיושבת בתוך האינסטגרמים של המותגים האלה. את יכולה לראות איזה לקוחות תייגו אותם, את יכולה לראות איך הבגד נראה במציאות. כשאני אומרת במציאות, אני אומרת ככל הנראה, בלי פוטושופ, בלי יותר מדי פילטרים, בלי זוויות מדויקות שמגביעות או מקטינות או מנמיכות או אני לא יודעת מה, אלא כן, אותנטי. ותקבלו אינדיקציה מעולה לאיך הבגד נראה במציאות, ואם הוא יתאים לכם. אז הטיפ הבא שלי להיום באיך לקנות נכון וחסכוני, דווקא לא מדבר בדיוק על לחכות לסייל, אלא משהו קצת אחר. אתן יכולות לבדוק מה המלאי של אותו המוצר באתר האהוב עליכן. נכון, לא בכל האתרים, אני לא מתכנת, אבל בינינו, ברוב האתרים. אז איך אתן עובדות על המערכת? אז הן יכולות להיכנס לאתר, לעמוד על המוצר שאותו אתן רוצות להזמין ולבדוק את המלאי שלו, לראות שהוא לא ממש עומד להיגמר. אם הוא ממש עומד להיגמר, אתן מזמינות אותו עכשיו. אתן מוסיפות לסל הקניות שלכם 15 סמלות לבנות, 30 סמלות לבנות. אולי זה לא במלאי כבר? 2 סמלות לבנות. אין 2 סמלות לבנות, סמלה אחת לבנה, ואז אתן מבינות שאם אתן יכולות להוסיף לסל הקניות שלכן רק סמלה לבנה אחת, אתן תדעו להזמין אותה עכשיו. אז זה טריק מצוין שככה אפשר לראות מה המצב של המלאי של פריט שאתן מאוד מאוד אוהבות ורוצות לקנות. הטיפ הבא שלי הוא טיפ מאוד מאוד חשוב ורובכן לא מכירות אותו. אתן יודעות שיש לכן אחריות וביטחון בכרטיסי האשראי שלכן בישראל? אתן יודעות את זה? הרבה מאוד לקוחות מפחדות לקנות באינטרנט, הן מעדיפות לקנות בטלפון או לבוא ולשלם במיוחד ביד רק כדי שהכרטיסי האשראי והפרטים של כרטיסי האשראי לא יסתובבו באינטרנט, אבל אתן יודעות מה? לא משנה איזה כרטיס זה, אם זה דיינרס, אם זה אמריקן אקספרס, אם זה ויזה, כל הכרטיסים מוגנים ויש לכן אחריות עליהן. אם חלילה וחס אתן מזמינות משהו והפרטים נגנבים או זה איזשהו אתר קקמייקה שאלוהים יודע מה עשו עם הכרטיס אשראי שלכן, אתן פונות לחברת האשראי ומהר מאוד ובקלות מקבלות החזר לכל הדבר הזה שנגנב לכן או חס וחלילה מה שלא קרה לכן.
אל תפחדו, תזמינו באינטרנט. הטיפ הבא, והוא משהו שאני מקווה שאתם יודעים, אבל אני יודעת שרובכם לא יודעים, הוא. כן, אתם יכולים להחזיר, אתם יכולים להחליף, יש לכם 14 ימי עסקים לכל הקנייה שלכם. למה? כי זה החוק. הרבה מאוד לקוחות שואלים, מותר להחזיר, מותר להחליף, אתם מפחדים להזמין באינטרנט, במיוחד בגלל זה, אתם לא יודעים מה יהיה עם הפריט הזה שלא יתאים לכם. חברים, החוק איתכם, יש לכם 14 ימי עסקים להחזיר את הפריט, במידה והוא לא מתאים לכם מכל סיבה שהיא, וזה ממש לא מעניין את האתרים מהי הסיבה. לא לבשתם אותו, זה עדיין עם טיקט, זה עדיין חדש. כן, אתם יכולים להחזיר. הטיפ הבא שלי בנוגע לקניות באינטרנט הוא משהו שלא חל על כל האתרים כנראה, אבל על רובם. הזמנות טלפוניות לא מורידות פריטים מהמלאי. אם עשיתם הזמנה טלפונית באיזשהו אתר בערב, מכל סיבה שהיא, אם לא רציתם לשים כרטיס אשראי במערכת או רציתם להתלבט על מידה כלשהי, הפריט שעשיתם עליו הזמנה טלפונית לא ירד מהמלאי. ואתם יודעים מה? יכול מאוד להיות שמישהי אחרת קנתה אותו בלילה שבין ההזמנה שלכם לבין העובדה שדיברתם עם שירות לקוחות בבוקר. אם אתם רוצים לשריין משהו, תזמינו. אחרי זה כבר שירות לקוחות יחליף לכם, ישנה לכם. הזמנה טלפונית לא מורידה פריטים מהמלאי. מה שמביא אותי לטיפ הבא, אם אתם רוצים לקנות באינטרנט ואתם חוששים, אני מציעה לכם קודם כל לבדוק את מדיניות ההחזרות של המותג שאותו אתם רוצים לרכוש. מותגים גדולים, מצליחים, עסקים טובים, כאלה שמאוד בטוח לקנות בהם, הם יהיו אלה שיציעו ללקוח שלהם החזרות והחלפות על חשבון הבית, לא על חשבון הלקוח. הלקוח צריך להרגיש שהקנייה שלו באינטרנט היא קלה, היא נוחה. אם אתם נתקלים בעסק שאומר לכם, אתם רוצים להחזיר משהו 30 שקל או לא יודעת כמה, פה חשדתי. אני יכולה להגיד לכם שמאוד מאוד בטיחותי לקנות במקומות שמציעים לכם החלפות והחזרות על חשבון הבית. למה? כי זה אומר שהם לוקחים אחריות על המוצר, הם לוקחים אחריות על שירות הלקוחות שלהם, ויעשו הכל כדי להוציא את הלקוח הכי מרוצה שיכול להיות. אז אלה היו הטיפים שלי, לך לקנות חכם, נכון, יעיל וחסכוני באינטרנט. חברים, אנחנו ב-2019, האינטרנט זאת הפלטפורמה הכי טובה והכי משתלמת בשביל לעשות בשופינג. אל תפספסו אותה, ואם יש לכם שאלות כל דבר, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות לסרטון הזה, או באינסטגרם, ואם אתם לא עוקבים אחרי באינסטגרם, כדאי מאוד שתעקבו אחרי, כי יש שם עולם שלם של תוכן שאתם לא מכירים. וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, מקווה שנהנתם. נשיקות.